החברה לפיתוח הגליל היא ארגון הגג של המפעלים האזוריים בגליל העליון. ראשיתה בהקמת מפעלים לעיבוד ושיווק התוצרת החקלאית ומתן שירות לקיבוצים תוך ניצול היתרון לגודל. כבר אז מגוון הפעילויות כלל הובלות, פטם, בתי אריזה וניפות כותנה. כיום עוסק הארגון בניהול המפעלים, באיזום ובפיתוח עסקי וחקלאי ובייצוג האזור מול המערכות הכלכליות הארציות. כבר יותר מ-70 שנה עוסק הקואופרטיב בהובלת תוצרת וחומרי גלם לחקלאות ולתעשייה בגליל, והינו הראשון מבין מפעלי פיתוח הגליל. אנו משרתים מעל 300 לקוחות, ולשם כך מפעיל הקואופרטיב מדי יום מעל ל-100 משאיות, מהם כחצי בבעלות עצמית. הקואופרטיב מפעיל מסוף מחולות גדול ורשת מוסכים מגוונת, שנותנת מענה מלא למשאיות, אוטובוסים ורכבים פרטיים. כל זאת כמובן מתאפשר בזכות צוות עובדים מסור שרואה בקואופרטיב בית שני. כבר מעל 50 שנה שמפעל עוף הגליל משרת את בעליו משקי הגליל העליון בצפון רמת הגולן. ומאז איננו מפסיקים לפתח ולהצטייד בטכנולוגיות חדישות המשפרות את איכות המוצר ומייעלות את תהליך העבודה. עוף הגליל משקף את החיים המגוונים שסביבו ומהווה מעין בית שני עבור העובדים מהיישובים בגליל. לאחרונה עבר המפעל מתיחת פנים והלוגו החדש משדר בריאות וחיבור לטבע ולאזור הגליל. היום עוף הגליל הינו בין המפעלים המובילים בארץ בתחומו, ואנו נמשיך כך גם בעתיד. כבר שנים רבות שחברת גג פועלת בשטח, תרתי משמע. בתחילה התמקדנו באסיף המזון והובלתו לרפתות, אך התרחבנו, וכיום עוסקת החברה בעיבוד חקלאי, זריעה, קציר, אסיף ותפעול שטחי גידולי שדה. לשם כך אנחנו מחזיקים ציוד חקלאי מתקדם ומוביל בתחומו, צוות מיומן ואנשי מקצוע מעולים. גג שמה בראש מעייניה את הצלחת ענפי החקלאות האזורית, ובכך אנו מבססים קשר לטווח ארוך עם לקוחותינו. בית האריזה שלנו שהחל דרכו במיון אבוקדו נתן בעבר מענה למגדלים בהיקף של כ-10,000 טון בממוצע. אך מאז התרחבנו ואנחנו מטפלים במגוון פירות נוספים כמו ליצ'י, מנגו והדרים. כיום אנחנו מטפלים בכ-20,000 טון פרי. מרכז הכוח שלנו נעוץ באנשים. יש לנו עובדים ותיקים ומסורים אשר רואים את עיקר תפקידם במתן שירות מצוין למגדלים. להם הייתי רוצה לומר תודה ביום חגנו. התחלנו לפני כ-65 שנה בייצור קרח, וברבות השנים התמחינו באחסון פירות לטובת מטעי הגליל והעמק. אך מאז עברו אצלנו פירות וירקות רבים, הפעילות התרחבה לאחסון מוצרים נוספים. המפעל צמח ושדרג את היכולות המקצועיות והטכנולוגיות, והיום מוביל לתחום הקירור המבוקר ואחסון מוצרי מזון. הצוות שלנו הוא הסוד האמיתי להצלחה. ובעתיד, אנו שואפים לשיפור מתמיד בתקני המזון והבריאות, תוך שמירה על סביבה נקייה וידידותית בגליל. מיגל הוקמה כגורם משנה מציאות בגליל העליון, ואף יזמה את הקמתה ושגשוגה של המכללה האקדמית תל חי. לאורך השנים ביססנו נוכחות חזקה של מחקר, אקדמיה, תרבות וחינוך, ופעלנו בתחומי החקלאות, הסביבה והביוטכנולוגיה, תוך תמיכה וייצור ידע למפעלים ולחקלאים בגליל. מיגל פועלת להגשים את יהודה המקורי כמנוע לבנייתה של כלכלת ידע בגליל. מטרת מיגל הינה לשרת את האזור כולו כמכון המחקר המוביל בצפון, וכך נעשה. אנגל היא חברה של מחשוב ארגוני שמביאה ללקוחות שלה ערך מוסף באמצעות טכנולוגיה.
הבנו באנה גל שניתן להפוך את המיקום שלנו בצפון להזדמנות ויתרון עבורנו ועבור הלקוחות. כי אנחנו נמצאים במקום שכל הספקים בתחום שלנו רוצים להיות בו, אבל הם מתקשים להגיע לכאן. באמצעות שיתופי פעולה עם אותם ספקים, אנחנו מציעים ללקוחות פתרונות עסקיים, זמינים ומוצלחים בתחום מערכות המידע והמחשוב הארגוני, וכך אנחנו מאפשרים יצירת מקומות עבודה מאתגרים לאנשי הגליל. מזה 60 שנה אנו מפתחים את הגליל ופועלים להשיא רווחים לקיבוצי האזור ולחברים. נמשיך ונפעל לחיזוק שיתוף הפעולה האזורי, נוביל וניזום פעילויות עסקיות חדשות למען השגשוג הכלכלי, הצמיחה והפיתוח של אזור בר קיימה עם איכות חיים גבוהה. זה לכבודכם.